טקס קבלת הפנים בארמון הנשיא בניו דלהי נפתח בניגון ההמנונים של שתי המדינות. ראש הממשלה סקר משמר קבוץ הסגוני של כ-100 חיילים הודים, כולל פרשים. ידידי היקר, ברוכים, ברוכים הבאים להוד. ראש הממשלה מייחס חשיבות רבה לביקור בהודו, מעצמה אסיאתית חשובה וגדולה. לשתי המדינות אינטרסים משותפים רבים. ישראל מעוניינת לקדם פרויקטים בתחום הביטחון והכלכלה, ואילו ההודים משווים לידע הטכנולוגי המתקדם של ישראל, כולל סייבר, כלי טייס ללא טייס וכלים אוטונומיים, ועוד נושאים רבים בנושא הביטחון שהשתיקה יפה להם. Your visit, Prime Minister, is a long anticipated moment in the journey of friendship between India and Israel. We are ushering today a new era in our relations. We've had diplomatic relations for 25 years, but something different is happening now because of your leadership and because of our partnership. לראש הממשלה נלוותה משלחת הגדולה אי פעם של אנשי עסקים, ואכן השיחות נשאו פרי בהתאם למאמץ. ושורה של הסכמים בתחום האנרגיה, הביטחון והתעופה והתרבות נחתמו. בבוקר הניחו ראש הממשלה ורעייתו שרה זר על קברו של גנדי, מנהיגה הדגול של הודו המודרנית. כנהוג במסורת ההודית, הם פיזרו עלי כותרת על הקבר. מחר ראש הממשלה ימשיך את הביקור בטאג' מהל, ואולי שם ימצא קצת נחת מכל הבעיות המורכבות המחכות לו כאן בישראל.